בוקר טוב לכולם, יום שני, 27 בפברואר, השעה עכשיו 9:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, עוד יום של פלטה, שמש בשמיים, מגמת התחממות, הים שטוח לגמרי, אנשים כבר נכנסים למים והרבה מטיילים בחופים. ממש מזג האוויר נעים, ללא רוח, במיוחד בצהרי היום. הים צפוי להמשיך להיות פלטה לפחות עד יום שישי כולל. מזג האוויר ימשיך להתחמם, ימים טובים בעיקר ללכת לים, לתפוס קצת צבע, להתאמן בריצה או שחייה, אבל ממש לא גלישה. אפשר כבר להתחיל לסכם את החורף הזה ולומר שאם חודש מרץ ואפריל לא יפתיעו ממש ויתנו איזה כמה שערות טובות, זה יהיה אחד החורפים החלשים ביותר מבחינת גלים שאני זוכר כאן ב-15 שנים האחרונות. נקווה לפחות שזה לא מצביע על מגמה ארוכת טווח של פחות גלים, וגם שיסיימו לבנות לנו את הבריכת גלים במהרה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.